אני רוצה להסביר לך משהו. לא, רגע. רגע. אמא. אני רוצה להסביר. אוקיי, כן, אני מקשיבה. אני, אמא, כן. לא רוצה לעשות חמר. אוקיי. בכלל לא. אז מה אתה? כי הידיים שלי קבעו. כן. אני רוצה לקנות חמר. כן. שאני אבנה דברים מחמר. כן. ייתן להם להתייבש, יצבע קצת, בגואש שתקני לי גואש, אבל בינתיים שאין לי גואש אני אעשה את זה בלי גואש. כן. ואני אניח על זה על נייר, כל פעם אני אקח נייר ואשים אותם על נייר. כן. אני רוצה לעשות קישוטים לבית, ליום העצמאות, זה יהיה תוכי השלום. אתה לא רוצה מתנה? אתה פשוט רוצה לעשות קישוט לבית? מכל הלב שלי, תראה. הלב שלי דופק עכשיו. וואנה, איך אני אמורה להגיד עכשיו לא?